אני רואה חדשות החוץ, מה עושים הרוסים? לפחות בשטח זה נראה כאילו הם לוקחים את טראמפ ברצינות. עד כדי כך ברצינות ששמענו קודם את ולדימיר פוטין מנסה להרגיע שלא כדרכו, אבל בשטח עצמו רשת פוקס מראה לפני זמן קצר צילומי לוויין של כוחות ים רוסיים שפונו מנמל טרטוס שבסוריה. אנחנו רואים בצילום הזה את הספינות מסומנות לפני שהן פונו ויצאו ללב ים, כנראה מחשש למתקפה האמריקנית, והדבר הזה מחזק ככל הנראה את ההנחה שהמתקפה כזו, הזו שכשתבוא תהיה דומה במהותה למתקפה הקודמת לפני שנה, אבל רחבה יותר. כלומר, אנחנו לא מדברים על מלחמה כוללת להסרתו של בשאר אל-אסד מהשלטון, לגירושו או להריגתו שדונלד טראמפ מתכוון לפתוח בה, אלא מתקפה נקודתית. השאלה היא אם מדובר במטרה אחת או יותר, אבל הרוסים בהקשר הזה לא לוקחים צ'אנס. מזכיר המדינה...